בוקר טוב. בוקר מעולה. הנה כמה דברים שלא יודעות על הפיליפינים. במנילה מתגוררים כ-1.6 מיליון תושבים וכולם איכשהו מחייכים כל הזמן. יש להם פסטיבל חיוכים שנתי שמתקיים פה פעם בשנה, הם רק מחייכים. תודה, איך אומרים פה תודה? איך? סלמת. יאללה, ביי. לא, לא. לא סלמת אלך. סלמת תודה. אה. תודה, הם אומרים פה סלמת. הפיליפינים מתהדרת בסי גינס בהקפצת מנטוס בתוך קולה. בוא ננסה את זה. יאללה, שים את כולם. כולם בבת אחת? יאללה. יאללה, יוצאים לדרך. יאללה.